זה מה שזה מתקדם. גבריאל, יכול לתת לי יד? תודה. בוא צעד לך לפורה. נתן, תצלם אותה. Gabriel, we will go. We will go over the ridge. And sit him down, okay? That's heavy. תראה, אני מסתובב למשחק. אתה כל הזמן אל הים, הוא יעזור לך, כשאתה מרגיש משיכה קלה אחורנית, אתה מתנגד לה. ככל שהמשיכה יותר חזקה, אתה יותר מתנגד לה. בסדר? גם יד אתה, עופר אפשר? גם יד? מה אתם עם... יש לכם שובר או משהו? אני אגיד לך באיזה שהשובר שלי. אוקיי, נכון, היא דיברה איתי. אתה יודע שזה... גו. Thank you. אנחנו פוטו של באוויר, תפתח את המצלמה רחוקה, תחת כל המון. וואו, תגיד רק איך אתה מרגיש. אתה יושב נוח? כן. תענוג. וואי, איזה כיף. תראי לנו מצלמה. זה מה שרציתי לראות אם אתה מחזיק פה חזק, תן לי רגע את היד, הנה לי ציפור. וואו. עכשיו אנחנו פונים ימינה. תסתוב ימינה אפילו שאתה בופנוע, תרים רגל שמאל גבוה, תקפל אותה מעל ברך. ימין. תקפל אותה. את השמאלית? לא עכשיו. את הגלגול עכשיו הפוך. שמאלה. אתה תרים את הרגל. הימין? את רגל ימין, תקפל אותה מעל ברך, כמו תמיד שאתה בופנוע. תקפל אותה מעל הברך. איפה הוא? זהו, בדיוק. ואת היד הזאת תשלוף למטה ותשכב כלפי מטה. אתה בופנוע. יופי, זה עושה לנו את הסיבוב יותר מהר. ברור? כל פעם שאנחנו פונים, אתה בתור טופ פיילוט שלי, שאתה לא חייב לעשות כלום, אבל אם אתה רוצה לעזור, אז זה יהיה הג'וב. מה שזה עושה לנו, זה מאפשר לנו את השנייה לעשות את היותר חדה. אנחנו את כל המשקל שלנו. ואז בצורה כזאת, יש סיכוי שאנחנו נתקף את הגבוה. עכשיו שאנחנו עולים, אז אנחנו פונים עכשיו תמיד אל הים. יאללה. הרגל היא יותר קלה, עוד קלה. הוא תיקף. איזה פיסורתה? תענוג. תגיד לי אריה, זה מזג אוויר אידיאלי הרוחות האלה? אידיאלי, זה לא מילה. יש לכם את האימייל שלי, אתם תשלחו לי אימייל, ואז אני אתן לכם אני אעלה את זה על היוטיוב, אתן לכם את הלינק,
עכשיו אני מרגיש מה ציפור מרגישה. מה? זה בדיוק העניין. העניין הוא, לפי הטייס היחידי, קצת כל כך לאט, לפי שום דבר בינך לבין האוויר, אתה... באמת? בתור יכולה לתכנן, תראה, יש פה אבסורד, תסתכל, אתה מרגיש שאנחנו עולים? תרגיש? איך אנחנו עולים? אין לנו מנוע, אין לנו כלום, זה שילוי, יאללה, שמאלה. לא הבנתי פה מה. הסיבוב הוא מאבד קצת מהסיבוב הדינמית שלו, אז הוא פחות יעיל את זה. עוזרים לו. איך אתה מוריד את המערכת? אוקיי, עכשיו ימינה. אתה יכול לעלות, שום דבר לא יכול לעלות מהאוויר, לא יכול לעלות על הכנס המנוע. מה שקורה, המנוע שלנו זה המשקל שלנו. אז המשקל הוא לא יודע לעלות, הוא יודע קדימה ולמטה. במקום כמו אבן, 10 מטר לשנייה, הוא יורד מטר לשנייה. משהו מדהים, אנחנו מחפשים זרם אוויר שהוא יעלה יותר מטר לשנייה, וזה בבריזה, שבנו הים מצב פה בארצות, כאן הגעתי ללכת מהחלון. והיא עולה למעלה. היא עולה למעלה. אנחנו ממשיכים לרדת, אבל בתוך הזרם העולה, הבנת? וזה המיומנות המתאימה, זה החסוב שמניח, והחסוב שמתאר כל פעם מחדש. איך אנחנו יורדים? לרדת זה לא שונה, זה הכל יורד. כל השאלה זה איך אנחנו עולים. איך אנחנו עולים פחות בקריב בר. לרדת, זה פשוט הנקרא הפוך. לרדת, לא מפריע לו, נותן לו את הנסיעה השיפוט שלו לרדת. עכשיו, כמובן, יש כל דבר, תראה, יש פה שני... אני פונה שתראי, אתה מבין, תסתכל למעלה, מה קורה? תסתכל למעלה, מה קורה? אני מושך את החלק האחורי שלו. ואז הוא עומד כל הגבוה, הוא כל מסתובב שמאלה. אז זה יצטס, החצי כנף הזאת יצטס יותר לאט. ואז הוא מסתובב כמו טנק, כמו במטוס. יש לו את הכנף הזאת מאחורה. זה פיזיקה ודינמיקה. אבל מה, היה מיומנות, להגיד את המונות היום, מאוד מאוד עדינות. ואיך לומדים את זה? בינקור, בחצי שנה, אתה מקבל פחות או יותר בהתחלה ביסודות. כל החיים? אתה בין משהו ש... אנחנו נעבור פה על יד הפסופה הזאת, תרים את המצלמה ותסתכל כאילו מהשמיים אל הקרקע. תרים אותה. אני הייתי פה, ואיפה בית גולמין? הערפל, זה עניין, זה מתמלות גפת. איפה אתה גר? אני חיפאי. היית בחיפה? כן, היה בחיפה כיסרתית שם. אין לך שטח חיים לחיפה. למה? נשאר עם מנוע, נכון, אין את הגובה. אבל יש, לא חסר גובה בחיפה. אבל איפה הכרמל, יש מקום להמרים הכרמל, אבל הבעיה זה המיטות. למה תשמע
אם אתה במקצוע, היו רגעים שפחדת? היו רגעים שפחדת? תראה, קודם כל אני בכל המראה ובכל מחקה אני מאוד מאוד מסוגל לזה. אני נמצא באוויר, דבר אחד, ונפגש עם הקרקע, דבר אחר. דבר שני, הגעתי בכללים מאוד. שבו הים הוא לא מאפשר לך לטפל גבוה, הים הוא מדכא את הפעילות הגרמנית. עושים פה רק משהו דינמי למשל, הבריזה. הרים, אין לך בית הים היה התגנביה, אז האוויר החם עולה למעלה, אז אתה מגיע לגובה הענק. וואו, זה מפחיד עוד יותר. תראה, יש מחסומים, עברתי ב1,000 מטר גובה, אני חושב לעבור ב1,000 מטר. כאילו מה זה משנה? המשחק לא אכפת לי מ10 סנטימטר מהקרקע או 1,000 מטר מהקרקע, זה משחק מותר. אין הבדל של לחצים? זה הכל. תראה, איזה הכבוד? יש בשביל לשבת את הקנף שלו, כדי שהוא יוכל לרדת כל יותר כדי אני מקבל מוסיפה את ה... אני הבנתי רק שאם הם היו מצלימים אותו 20 מטר יותר הספר, בפינה של הצ'ופי, כאילו אני יותר. למה? זה לביטל לנו עילוי. נכון. חברה שלו התקרה. אני נשוי, ילדים. יופי, אתה מתקרה כל המתנה? יאללה, יום הולדת היום. יאללה, תקנק אותה תקשיב, הבעיה שאצלה יום הולדת זה לא קשור ליום הולדת, בחייאת, מה? איך אני אתן לה בחורף? אתה רוצה את זה בחורף? עכשיו תן לה את זה. תגיד לה, יאללה, תראה לך הפתעה. עוד לא קיבלת מתנה ליום הולדת, אתה יכול להעלות אותה? יאללה, לא חמודה, היא לא רצתה להיות ואני יודע מה זה. היא תכננה את כל הפרטים, היא דיברה איתי, ועוד פעם דיברה איתי. הייתי זה 10 פעמים, אני חשבתי את הסבלנות. מתכון לחיים מאושרים, תודה לך. אני נשוי, אתה יודע כמה זמן? כמה שנים אתה נשוי? די לי 14. 14, אני כבר 45. זה לא 9. ועשה את זה גם? לא, היא לא. היא לא עולה? כולם עלו, יש פה 11 נכדים, שומע? כולם היו באוויר חוץ בשניים שנים, פחות מדבר וחצי. חיכי שנים וחצי למעלה, היא בכלל לא. והיא לא. למה? אני יודע מה, למה? זה 5 שנים. היא מכירה אותי, בגיל זה הוא שלח לקחת הלוואה בבנק. ואמרו לו, למה אתה לוקח בנק הלוואה בשכונה שלך? ושם מפילים אותי. איזה גדע. פשוט פחדת. תראה, אני אגיד לך מה, היא באה מברזיל, כמה ברזילאים, מה מפחדים? גם הברזיל כמונו, כל הגובה הזה שם של האמת. לקחת את זה איתך למקומות בעולם? איפה המקום הכי יפה? היה לי שפיץ קרפנה, היה לי מתנה, קפתה מיד, אתה צדיק, לא ניקח קפתה, אני עושה לחודש, אני מזלזל. אבל אני לא הספיקה לגמור את המשפט, אני כבר לא הייתי פה. זה היה משהו מלכים כך,
אני לא שומע! לא שומע! למטה, למטה, דבר איתי למטה, אני לא שומע, גם מקרוב. הוא אומר יש לך משהו. איפה? איזה צד? אני בא לנחיתה. הרשמה של הרזרבה. חברים כאלה, אחד תסתכל על השני. אתם כולכם חברים? קח ימינה לים, אל הים, אל הים, אל הים, אל הים, אל הים. הנה, אתה רואה, אתה כרגע ניהגת אותו רק עם הגוף שלך. למה? אני אגיד את הגוף שלך, אני אגיד. מה, בצבעים? למה? כי הפתרון שלך פשוט נשאר מסתכל עליו. זה לחרב את זה. לא נשלח. זה נשלח פה על הפיוט המגלי. בוא נצא לים, נעבד את זה קצת. נדבר על הגלים העדויות איזה ספר, היה אללה. איזה רוגע, הבטחתי לך שאתה לא תפחד באוויר?
לעמוד, אני אגיד לך מתי, בסדר? ואם הנגיעה קלה של הרגליים שלנו בדשא, נשען קדימה, אתה התיישבת לפני הזמן, לא משנה כרגע, אל תתיישב, זה הכי חשוב. בסדר? לעמוד. לעמוד ולהישען קדימה. בסדר? לא תשלח את זה? לא,